החזיים האלה ממשיכים, גם הפיפי לא יוצא וגם הקקי לא יוצא. אז אני צריך כאילו ללכת לעשות את זה במקום אחר, בתקווה ששם זה כן יצא. עושים עליה ניסויים, מפליצות האלה בתוך המוח עם זמזום עוצמתי ופוגעני ודקירות כואבות בברי הגוף, בזמן שאני מנסה לעשות קקי ובזמן שאני מנסה לעשות פיפי. בשעה 6:12 בבוקר יום שני, הפליצות החזירים האלה, וכתוצאה מכך אני לא מצליח לעשות צרכים עם אח שמם ושם זכרם. השעה 6:12, 6 במרץ שנת 2023, עם אח שמם. הם גם נוהגים לבצע מעשים מגונים בכפייה, מציצנות והטרדות מיניות, ומעשים שניתן להגדירם כמעשי אינוס באופן קבוע ומתמיד במשך מעל 6 שנים, במקביל לכך שהם מונים ממני לקיים יחסי מין ויחסי אישות. החיות האדם האלה, אלו הם מחללי צלמו של האדם, העכברים השואגים.